הריח הזה פגע בי כמו אגרוף בבטן ברגע המדויק שאיגור נכנס בדלת הדירה שלנו. זה לא היה הריח של הסבון החדש שקנה בליטה, וגם לא שאריות של מטהר האוויר הזול שהשאיר במכונית. זה היה משהו מוכר מדי, חונק, בושם שלא שייך לשגרה שלנו. זה נדבק לחולצה שלו כמו כתם בלתי נראה, הוכחה אילמת שלא רציתי לראות. כשחיבקתי אותו, הרגשתי את הגוף שלי מתוח. בושם חדש? שאלתי והלכתי משם בחיוך מאולץ. הוא מצמץ, ברור שהופתע. לא. זה בטח נהג המונית. מדבקות עץ האורן הקטנות האלה שהם תולים על המכונית. אתה יודע? הן מסריחות כמו לעזאזל, הנהנתי כאילו זה הגיוני, כאילו במשך השעתיים האחרונות לא ניתחתי כל תמונה באינסטגרם של אולגה, במיוחד את הסלפי הזה בחוף גלנג'יק עם הכיתוב, את חול לבד. רק אני והים. אבל אם מסתכלת היטב, בהשתקפות משקפי השמש שלה, תוכל לראות דמות מוכרת מדי. איגור, עם שרשרת הזהב המגוחכת שלו, והכובע הדהוי הזה של זנית שכבר ביקשתי לזרוק מיליון פעם. שמי מרגרידה. אני בת 34, ועד לא מזמן החשבתי את עצמי כאישה אינטליגנטית. באמת האמנתי באינטואיציה שלי, בסימנים האלו שהגוף נותן כשמשהו לא בסדר. אבל כשכל המשפחה שלך מסתכלת לך בעיניים ובמקלה חוזרת על כך שאתה ממציא דברים, אפילו האדם הבטוח ביותר מתחיל לפקפק. את בסדר איתה? קולה של אמי הדהד בראשי כמו אזהרה. איגור זרק את המפתחות ברישול על השולחן בכניסה. אני פשוט עייף, מלמלתי וחלפתי על פניו לכיוון המטבח. הידיים שלי רעדו, אז תפסתי את בקבוק היין הראשון שראיתי, כל מה שיעסיק אותם. הוא עקב אחריי, נשען על המקרר בצורה סתמית שבה השתמש תמיד כשהוא רצה להיראות נינוח. אתה לא כועס שפספסתי ארוחת ערב? נדתי בראשי. כמובן, הוא חייך, בהקלה. אני אוהב כמה אתה רגוע יותר לאחרונה. לפני כן היית מתחרפן מכל דבר, מילאתי את הכוס עד אפס מקום ולגמתי ארוכה, כמו אישה למופת. למחרת בבוקר התקשרתי לאולגה. היי, מה שלומך? איך היה העניין האתחול מחד שזה? היא צחקה חזק מדי, מאולץ מדי. מדהים. באמת הייתי צריך את הזמן הזה הרחק מהכל. העבודה אכלה אותי. איפה נשארת שוב? שאלתי, מעמידה פנים שחוסר עניין. בגלנג'יק, בסנטוריום סולנצ'ני בורג. היית שם, זוכר? כן. זה רק זה, תראה, באחת התמונות יש בחור ברקע שנראה כמו איגור. להשתיק. ואז, צחוק נפיץ. באמת, ריטה? את באמת לא משתנה. תמיד עם הפרנויה הזו. אלוהים אדירים, מרגרידה, מתי את מתכוונת להפסיק את זה? בילעתי חזק. סליחה, אני רק קצת רגיש. לא, זה בסדר, אני מבין. אתה מאוד רגשני, ניתקתי את השיחה והתיישבתי על קצה המיטה, בוהה בחלל. רגיש, אני תמיד משתמש במילה הזו כשאני שואל שאלות לא נוחות. רגיש, דרמטי, היסטרי. התקשרתי לאמא שלי. אמא, את לא חושבת שזה מוזר שאולגה נסעה לבד ולא סיפרה לאף אחד עם מי היא הייתה? היא אמרה שהיא הלכה לבד, מרגרידה, היא קטעה אותי, בטון הזה שלא גרם לתשובה. תמיד היו לך בעיות עם אמון. אתה רואה בגידה איפה שהיא לא קיימת. נשכתי את שפתיי עד שכאבה. רק יש לי הרגשה שמשהו קורה. גם אם כן, אני בטוח שזה לא משהו רציני. אל תמציא בעיה. באותו לילה פתחתי מחברת. שום דבר פיוטי, רק עובדות גולמיות. זמנים, תאריכים, הדפסות. הוא היה זקוק לראיות שאי אפשר היה לעוות או להתעלם מהן. 3 במרץ, איגור אמר שהוא היה בקרסנודר בפגישה. אולגה פרסמה תמונה בבר על הגג בסוצ'י. אותה שקיעה. 10 במרץ, איגור הריח כמו קוקוס. אולגה פרסמה סיפורים עם קרם לחוט קוקוס חדש. 15 במרץ, מצאתי גומייה ורודה בתא הכפפות של המכונית שלי. אני לא לובש ורוד. לא סיפרתי לאף אחד על זה בערך. דרנו. אפילו לא לג'נג'ה, החברה הכי טובה שלי.
טרם, הייתי צריך יותר. הייתי צריך ודאות. שבוע לאחר מכן, היינו כולנו בבית הקיץ של אחותי נטליה. ארוחת ערב משפחתית מסורתית. ההורים שלי, איגור, אולגה, אנדרה. התבוננתי בכל אחד בתשומת לב חולנית. איך איגור ואולגה נמנעו מלהסתכל אחד על השני, איך אמא שלי שינתה נושא בכל פעם שפתחתי את הפה. איך נטליה בדקה את הטלפון הנייד שלה כל 2 דקות, כאילו היא מצפה להודעה דחופה. אתה מאוד שקט, העיר אבי והעביר את הפירה. פשוט עייף. עדיין לא ישן טוב, אמי נראתה מודאגת, נגעה בידיי. את צריכה לראות פסיכולוג, מותק. או לעשות יוגה. היית כל כך מאוזנת לפניי. חייכתי, הסכמתי. אתה צודק, איגור הביט בי מהצד, מנסה לפענח אם קניתי את הסיפור. אחרי ארוחת הערב, התנצלתי והלכתי לשירותים. הארנק של אולגה היה פתוח על הדלפק. הצצתי פנימה. שפתון, מפתחות, שובר מלון מקומט. גלנג'יק. 2 לילות. חדר שינה עם מיטה זוגית. צילמתי הכל, החזרתי הכל למקומו ויצאתי כאילו כלום לא קרה. בערב שלחתי הודעה לג'נג'ה, אנחנו צריכים לדבר. היא התקשרה מיד. מה זה היה? אני חושב שאיגור בוגד בי, להשתיק. עם מי? היססתי. עם אולגה, עוד שתיקה. ואז, ריטה, את יודעת איך זה נשמע. אני יודע. אבל יש לי הוכחות. עדות או חשד? בינתיים, חשדות. אבל אני אמצא הוכחות. ניתקתי את השיחה ונשארתי בחושך, גוללת שוב באינסטגרם של אולגה. הגדלתי את התמונה של החוף. הפעם ההשתקפות הייתה ברורה. הכובע של זנית, השרשרת, הפרופיל. הכל לחץ. שמרתי את התמונה בתיקייה בשם אמת. אני לא משוגע. אני לא היסטרית. הם אלה שטובים מאוד בשקר. למחרת הראיתי לאולגה את הפלאפון, כשהתמונה מוגדלת ממש מול פניה. מה זה? שאל, שפתיו פשוקות. אתה תגיד לי, היא בעטה בתמונה, במשקפיים, בדמות שמאחוריה. הפנים התעוותו. זה לא הוא. אתה בטוח? בגלל שהכובע הזה זהה לזה שאיגור חובש, זה שהוא אומר שהוא מזל טוב. אתה משוגע. היא נסוגה לאחור כאילו סתרתי לה. הוא תמיד עושה את זה, ממציא דברים וגורר את כולם. אני רק שואל שאלה. לא, אתה שוב מאשים אותי. יש לך מושג כמה קשה עבדתי כדי לשפר את מערכת היחסים שלנו? ועכשיו זה, שילפתי את ידיי. הלכת לגלנג'יק עם בעלי? לא הייתי. הוא צעק, בין דמעות. את חולה, דייזי. את צריכה עזרה, צחקתי בלי להתכוון. זה היה אירוני לשמוע את זה מאישה ששקרה תוך כדי בכי. היא הלכה וטרקה את הדלת כל כך חזק שהכוסות בארון רעדו. עמדתי באמצע החדר, הלב שלי דופק, הידיים שלי רועדות, לא מרוב ספק, אלא מכעס. בערב פגשתי את ג'נג'ה ב-MUMU, ליד הרכבת התחתית. היא החליקה על הספה שמולי, בוחנת את פניי. את נראית נורא. אני לא ישן, הושטתי את הטלפון הנייד. היא דפדפה בתמונות, בהדפסים, בתאריכים, בקבלה של המלון. לעזאזל, הוא לחש. זה מכוער. נחש מה המשפחה שלי חושבת? אמרתי, במרירות. שאתה מתחרפן, היא לגמה מהקפה שלה, ואז רחנה. צריך ראיות קונקרטיות. לא פירורים, כיכר לכם שלמו. אני לא יודע איפה משיגים את זה, אבל יש לי איש קשר. שוטר לשעבר מהאגף הכלכלי. היום הוא עובד עם חקירות פרטיות, בעיקר פשעי סייבר, אבל הוא מבין בדברים האלה. הוא אמין. הרמתי את גבה. רציני? אתה חושב שהייתי צוחק על זה? כך פגשתי את מיכאיל. מיכאיל ויקטורוביץ' הופיע בדלת שלי יומיים לאחר מכן. כתפיים גבוהות ורחבות, קול צרוד כמו מי שישן יותר מדי ומבט שגרם לך לרצות להתוודות גם על החטאים שאפילו לא עשית.
הוא לבש רק ג'ינס וחולצת שחורה, כאילו לא אכפת לו מהרושם שעשה, וזה בדיוק מה שגרם לו לשכנע. מרגריטה, ז'אן הזהירה אותי. הוא לא מבזבז זמן על חפצים. והוא לא הפסיד. אני צריך ראיות נגד בעלי ואחותי, אמרתי, ישר לעניין. לא חשוד. עובדות. הוא הנהן, עיניו הכהות נעוצות בשלי. יש לך כסף? יש לי. יהיה צורך גם בזמן. ישבנו ליד שולחן המטבח. החלקתי לו את התיקייה עם כל מה שאספתי, הודעות לא ברורות, קבלות חשודות, תאריכים שלא טעמו. מיכאיל עלעל בעיתונים ביעילות קלינית, כאילו הוא כבר יודע מה הוא מחפש. רוב האנשים מחכים שהרכבת תצא לפני שהם קופצים, הוא העיר בלי להרים את מבטו. אתה רוצה להכין את הפיצוץ לפני הדלקת הפתיל. בדיוק. אני מתחיל ברשימת השיחות, מצלמות המלון, מעקב GPS. הוא סגר את התיקייה. תן לי שבוע. הוא קם, אבל כשהגיע לדלת, הוא הסתובב. האם אתה בטוח שאתה רוצה לדעת את האמת? בלעתי חזק. השאלה תלויה באוויר כמו להב. אם לא הייתי רוצה, לא הייתי כאן. מיכאיל רק הנהן, כאילו הוא כבר יודע את התשובה. ובמובן מסוים הוא ידע. שבוע לאחר מכן, האימייל הגיע לעבודה. נושא, משלוח. נעלתי את דלת המשרד לפני שפתחתי את הנספח. 6 תמונות. איגור ואולגה ליד דלפק במלון, אצבעות שלובות זו בזו. ראשה נשען על כתפו. נשיקה על צווארה, בתוך המעלית. תאריך, 17 בנובמבר. יום השנה שלנו. בסוף השבוע הוא היה כביכול בהנפה בעבודה. הסתכלתי על המסך עד שצרבו לי העיניים. לאחר מכן, העברתי הכל למייל האישי שלי ומחקתי את העקבות במחשב החברה. בלילה הדפסתי את התמונות ופשטתי אותן על המיטה שלי. ביליתי שעות בחקר הפנים שלהם, איך שהם חייכו, איך שהם נשנו זה על זה, המבט הזה שאנחנו לא ניתנים למגע. בבוקר התקשרתי לאמא שלי. אני רוצה לדבר. כמובן, יקיריי. תבוא מתי שתרצה. נכנסתי לדירתה כאילו אני נושא בתיק פצצה שהתעכבה בזמן. היא הגישה תה, ישבה מולי, הכל כרגיל. כל כך נורמלי שזה כאב. אני חושב שאני צריך להתנצל בפני אוליה, אמרתי בשקט. הגבות של אמא שלי עלו. רציני? טעית? הוא היה. חייכתי, במרירות. השלחתי את הפחדים שלי עליה. זה לא היה הוגן. אמא נמסה בחיוך. אני שמח שראית את זה, ריטה. המשפחה זקוקה לשלום. היא שלחה את ידה מעבר לשולחן ולהרצה את שלי. כולנו רוצים את זה. תחזיר את החיוך. אחר כך הלכתי לביתה של אולגה. היא פתחה את הדלת בחשדנות על פניה. מה אתה רוצה? אני מצטער. עיניה מצמצו. למה? לטיול, לצילומים, שנתתי לפחד שלי לדבר חזק יותר. צעדתי צעד קדימה, והילצתי אותה לצעוד אחורה. אני מנסה להיות טוב יותר. בוגר יותר. השאר את העבר מאחור. היא שילבה את ידיה, עדיין חשדנית, כאילו ציפתה למלכודת. זה. טוב לדעת. רחנתי קדימה, מנמיך את קולי. תעביר את זה גם לאיגור. אולגה נרדה. חיוך. נתראה ביום ראשון, בארוחת הערב. בבית התקשרתי למיכאיל ויקטורוביץ'. תמשיך לחפור. מובן, זה כל מה שהוא אמר. ואז התקשרתי לעורך הדין שלי. אירינה אנדרייבנה, אני מוכנה להתחיל בהליכים. גירושין? לא רק. הכל היה תקיף, כמו פלדה. אני רוצה שכל מה שהם בנו על חשבוני יקרוס. היא היססה. מרגריטה, את בטוחה? בחיים שלי לא הייתי כל כך בטוח. ארוחת ערב משפחתית ביום ראשון הייתה בביתה שנטשה, כמו תמיד. ריח השום והיין מילא את המטבח, וצחוקה המאולץ הדהד בבית כמו מוזיקה מעצבנת.
נכנסתי עם בקבוק יין וחיוך שלא היה שלי. מרגריטה. נטשה נשקה לי את הלחי. אתה זוהר. עז. שלווה. מדיטציה, שיקרתי. איגור כבר היה שם, ישב ליד אולגה על הספה. הם לא נגעו, אבל הם היו קרובים מספיק כדי שהבטן שלי תסתובב. הוא הביט בי וחייך, כאילו כלום לא קרה. רוצה משקה? הוא הציע. כמובן. הושטתי את הבקבוק. אתה מוכן לפתוח אותו? הוא הנהן והלך למטבח להביא כוסות. אולגה הלכה אחריו, בלי לומר מילה. הסתובבתי. ועבור אנדרי, שהעמיד פנים שהוא נקלט בטלפון הנייד שלו. היי. הוא הרים את מבטו, מופתע. היי. הכל טוב? מצוין. הוא הנהן וחזר להתחבא מאחורי המסך. ישבנו ליד השולחן, אמא, אבא, נטשה, אנדרי, איגור, אולגה ואני. החלל הרגיש גם צפוף וגם רועש מדי. אמא הגישה יין בחגיגיות של מישהו שמחלק קודש, מחייכת אליי כאילו היינו שותפים לאיזה סוד מלוכלך. איך הדברים בעבודה? הוא שאל. מרוץ. עדיין באותה חברה? אבא התערב. לעת עתה. נטשה לא החמיצה את ההזדמנות שלה לזרוח. לגבי אוליה. אולם התסוגה שלך פורח. זה אתה נסגר עם משקיע חדש. הרמתי גבה. רציני? אולגה הראתה חיוך בכל שיניה. כן. סוף סוף מישהו שמאמין בפוטנציאל שלי. איגור מלמל משהו לתוך הכוס שלו. הסתובבתי אליו, לאט. אתה קונה את חלקך בחזרה? זה נפלא, המשכתי, במתיקות. אני מקווה שהמשקיע אמין. כמובן שכן, אמרה אולגה והתחמקה ממבטי. חיכיתי לקינוח שיקבע את הקרס. חשבתי הרבה לאחרונה, אמרתי והנחתי את המזלג. על סליחה. להשתיק. זה טוב, העזה אמא. אני חושב שהייתי קשוח מדי. מאוד חשוד. חייכתי, עצוב. אני רוצה לתקן דברים. החלטה מאוד בוגרת, האב אישר. איגור כיסה את ידי בידו. האור שלו הרגיש כמו משהו מוזר, כמעט מגעיל. אני גאה בך. הירשתי את זה. תודה. ואז פניתי לאולגה. אני סולח לך. היא קפאה. סלח לי למה? הטיתי את ראשי. אתה יודע. נטשה השתעלה בעצבנות. אני חושב שכדאי לנו. לא. ניתקתי. די עם העמדת הפנים. נמאס לי משקרים. אולגה צחקה במתח. ריטה, אני נשבע שאין לי מושג על מה את מדברת. נשענתי לאחור בכיסא. אני סולחת לך על שקיימת יחסי מין עם בעליי. דממה כמו קבר. איגור נחנק. זה לא מצחיק. אני לא צוחק. אמא קמה, חיוורת. מרגריטה, תפסיקי עם זה. לא, זה בסדר. חייך. כבר הסכמתי. נראה שאבא רצה להיעלם דרך הרצפה. אנדרי טמן את פניו בצלחת שלו. אני רק רוצה להמשיך הלאה, המשכתי. אין סודות. איגור הניד בראשו. זה אבסורד. אני מסכים. קמתי, מרים את הכוס. טוסט למשפחה. לאלו שמשקרים לכם עם חיוך על הפנים. חבטתי בכוס שלי בכוס של אולגה. היא לא זזה. כשהארוחה הסתיימה, אמא משכה אותי הצידה. מה אתה עושה? אומר את האמת. אתה רק מחמיר את המצב. התקרבתי, מנמיכה את קולי. כמה זמן אתה יודע? היא התקשחה. על מה אתה מדבר? הוא הביט סביבו, ואז לחש. זה לא כל כך פשוט. כמה זמן עבר? הנחה כבדה. כמה חודשים? אולי יותר. נרתעתי כאילו היא פגעה בי. ולא אמרת לי. לא רצינו לפגוע בך.
צחקתי, במרירות. הם לא רצו להתעסק איתי. תמיד הייתי יותר מדי בשבילך. אינטנסיבי מדי. היא לא הכחישה. ריטה, זו לא אשמתך. לא, אמא. חייכתי, קר. הפעם אתה צודק. אני צריך להתבגר. והלכתי, בלי להסתכל לאחור. למחרת, הייתי במשרדו של עורך הדין שלי. אני רוצה תביעה, הצהרתי. ניאוף. מעילה בכסף. אירינה אנדרייבנה הרימה גבה. יש לך הוכחות? אני עושה את זה. בילינו שעות על המסמכים, שורה אחר שורה. חתמתי על כל עמוד ביד איתנה. בערב התקשרתי למיכאיל ויקטורוביץ'. אני צריך שתבדוק את הכספים של איגור. כבר התחלתי, הוא ענה. אתה לא תאהב את מה שמצאתי. תגיד. הוא משך כסף מחשבונך המשותף. העברות ל-CNPJ של אולגה. הלב שקע. כמה? 1.5 מיליון. אולי יותר. עצמתי את עיניי. תמשיך לחפור. מובן. ניתקתי את השיחה ונשארתי בחושך, מחכה לעלות השחר. הודעתו של מיכאיל ויקטורוביץ' הגיע עם קובץ מצורף. שמע. לחצתי על פליי. קולה של אמי מילא את החדר, קר ומחושב, אסור למרגרידה לזוז. היא לא יכולה. לא לגלות דבר על הירושה. עצרתי. לאחר מכן, הפעלתי את המקליט בטלפון הנייד שלי והשמעתי אותו שוב, הקלטתי כל עברה. שמרתי את הקובץ בשם פשוט, מאבטח. לא תכננתי פשוט להפיל את בית הקלפים שלהם. הוא התכוון לפזר מלח על האפר, כדי ששום דבר לא יצמח שוב באדמה המורעלת ההיא. אתה חושב שהם חשודים? שאל ז'אן והשליך עיניו לפיו. היינו ברכב שלי, חנינו מול הבוטיק שאולגה פתחה חודשיים לפני כן. אותו בוטיק שכעת ידעתי ששילם עליו מכספי. לא, עניתי בלי להסיר את עיניי מהממסד. הם חושבים שהתייאשתי. שסוף סוף הפכתי לאותה גרסה שקטה וכנועה שהם תמיד רצו. ז'אן הביט בי מהצד. אתה נראה מפחיד כשאתה מחייך ככה. פשוט נמאס לי להיות מנומס. היא היססה. אתה באמת מתכוון לעשות את זה? הגשתי לה את הפלאפון. תקשיב. ז'אן לחץ על הפעל. קולה של אמי הדהד שוב בתוך המכונית, ללא פשרה. עיניו התרחבו. רציני? לחשה, כאילו נשאב האוויר מריאותיה. זה כמו. התקף לב בצורת שמה. לא, תיקנתי והנחתי את הטלפון. זו זירת פשע. בשלושת השבועות הבאים שיחקתי את תפקידי לשלמות. ארוחות ערב משפחתיות, הודעות מתוקות לאיגור, אפילו מפגש בדיוני עם מטפל זוגי, שבו נתתי לו לדבר על כמה קשה היה להבינו לא נכון. אתה כל כך חזק, הוא אמר והושיט את ידו על השולחן, כאילו היה זה פרס על עמידה בבגידות שלו. רוב הנשים היו מבטרות. חיוך. אני לא הרוב. בינתיים, מיכאיל ויקטורוביץ' עבד ללא לאות. הוא מצא העברות חשודות, חתימות מזויפות, אפילו חברת האפשול על שמו של איגור, המשמשות להלבנת כספים ישירות לאולם התצוגה של אולגה. אתה מתכוון לדווח על זה? הוא שאל ושלח לי את המסמכים האחרונים. עדיין לא. ראשית, אני רוצה להעלות הצגה. זה הולך להיות מכוער. מושלם. בארוחת הערב המשפחתית הבאה לקחתי את ז'אן. לתמיכה הסברתי. היא עוזרת לי לבנות את עצמי מחדש. אמא שלי נדלקה. כמה נפלא. זה טוב שיש מישהו ניטרלי בסביבה. ז'אן חייך, מתוק כמו רעל. אני רק צופה. איגור רחן לעברי, לוחש. אתה נראה זוהר לאחרונה. זה חייב להיות שלום. זה חופש, תיקנתי, בחיוך שלו הגיע לעיניו. לא אמרתי. הוא צחק, מרוצה. לשחרר זה לשחרר את עצמך. הנהנתי. ובירותי כוח. בערב שלח לי מיכאיל ויקטורוביץ' גיליון אלקטרוני מדוקדק. כל רובל שמעילה איגור, כל העברה לאולגה,
כל מסמך מזויף. בתחתית הערה, מספיק להונאה, מעילה וניצול לרעה של אמון. שנלך לבנק? הגבתי במילה אחת, כן. למחרת, הזמנתי חדר למסיבה במסעדה. אירוע פרטי, שירות מלא. אמרתי למשפחה שלי שאני רוצה לחגוג את יום ההולדת שלי. אני רוצה שכולנו נהיה ביחד, הכרזתי. בלי דרמה, רק אהבה. הם קיבלו, כמובן. הם חשבו שסוף סוף נשברתי, שהיה הכבשה העדינה שתמיד רצו. נפגשתי אישית עם מנהל המסעדה. אני צריך שהצוות ימלא אחר הנחיות ספציפיות. וחלקם לא בדיוק יהיו עובדים. הוא כימת את מצחו. סליחה. החלקתי מעטפה עבה על פני השולחן. שולם עבור שיקול דעת וביצוע ללא דופי. עיניו התרחבו כשראה את התוכן. מובן. שכרתי צלם. לאלבום המשפחתי, הסברתי. פירטתי את הזוויות, רגעי המפתח, מתי לקרב את המצלמה. סיפרתי לז'אן את התוכנית המלאה. אני צריך שתישאר ניטרלי. חייך, נופף, תהיה רגוע. היא הבזיקה חיוך חד. נולדתי לזה. הוא סיכם עם מיכאיל ויקטורוביץ' שהוא יהיה בין המלצרים. הוא יהיה זה שימסור את המסמכים. ערב לפני ארוחת הערב, ישבתי בסלון והסתכלתי על המעטפה עם השם. ואיגור. בפנים, מסמכי הגירושין, תלונת ההונאה, התיק המלא. לא בכיתי. לא היססתי. הכנסתי אותו לתיק וסגרתי את הרוכסן בלחיצה יבשה. התלבשתי בקפידה. סמלה שחורה, שפתון אדום קדם, בקושי אביזרים. רציתי להיראות כמו אישה בשליטה, לא אלמנה בעקבותיה. במסעדה התורה הייתה רכה, אינטימית. כולם הגיעו בזמן. איגור נשק לי את הלחי. אולגה חיבקה אותי. אמא שלי נתנה לי מתנה. את נראית יפה, היא אמרה. תודה. אני מרגיש מחודש. ישבנו, כוסנו, צחקנו. איגור קם לחוסקוסית. למרגרידה, הכריז והרים את כוסו. לאשת החסד, הסליחה והכוח. כולם מחאו כפיים. אמי חייכה, ניצחת, כאילו ניצחה במלחמה. הרמתי את הכוס שלי, רקנתי אל המלצר הקרוב ולחשתי. אנחנו מוכנים. מיכאיל ויקטורוביץ' התקדם. קולו חתך באוויר, ברור ורשמי. איגור אלכסנדרוביץ'. כולם הסתובבו. בשבילך. הוא הושיט את המעטפה. איגור מצמץ, מבולבל. מה זה לעזאזל? גירושין. קמתי, מגרשת את רשימת ההאשמות. הונאה, מעילה בכספים. ניקוס פסולה. אולגה התנשפה. מה? שב, הזמנתי, יבש. אמא שלי קפצה מהכיסא. דייזי, מה את עושה? חשיפת האמת. נופפתי למוקדנית. המקרן נדלק. צילומי מצלמות אבטחה, איגור ואולגה במעלית במלון. נשיקה. חדר. שירות חדרים. רחה שבר סביב השולחן. ואז הגיעו הדפסות של העברות, מיילים, ולבסוף, האודיו. קולה של אמי מילא את החדר, חסר רחמים, אסור למרגרידה לזוז. היא לא יכולה לגלות דבר על הירושה. אמא שלי החבירה. קבע את זה. לא. אנחנו רק התחלנו. פניתי לנטשה. עזרת להסתיר הכל. הוא שיקר בפניי. לא ידעתי. היא גמגמה. ידעת. ואז הסתכלתי על האיש שקראתי לו אבא. ואפשרת להם להשמיד אותי. הוא השפיל את עיניו. החלקתי את המעטפה האחרונה על פני השולחן. מה זה? הוא שאל בצרידות. תוצאה של בדיקת DNA. נפתח. לקרוא, קפה. אתה לא אבא שלי. אמא שלי חנקה צעקה. הפתעה, השלמתי את זה. זה מה שקורה כשאתה בונה חיים השקרים. האמת תמיד מוצאת מוצא.
השקט שלאחר מכן היה כה עבה עד שניתן היה לשמוע את פצפוצי הנרות. חיוך. יום הולדת שמח לי. כל פרט, אישרתי, אפילו סידור האורחים בשולחן. אנדרי שבר לבסוף את השתיקה, קולו רועד. אולי כולם צריכים להירגע? הסתובבתי אליו, לאט, בכוונה. אנדרי, ידעת הכל ושתקת. אז שב ותהיה בשקט. מאחוריי, המקרן הציג את השקופית האחרונה, דפי בנק, רישומי אולם תצוגה ומסמך נוטריוני המוכיח שאיגור העביר 500,000 רובל מחשבוננו המשותף לעסק של אולגה. פניתי אל האחות. אתה חייב לי 1.5 מיליון. היא הנידה בראשה, שפתיה רועדות. לא ידעתי. ידעת. הקול שלי חתך את האוויר כמו להב. הוא אמר שזו מתנה. אבל ידעת. פשוט לא היה אכפת לו. איגור בלה בחוזקה, קולו נשבר. אתה הורס הכל. מדוע? למען האמת. חייכתי, בקרירות. בשבילי. מבין הצללים הגיח גבר בחליפה ללא דופי. איגור מצמץ, מבולבל. מי אתה לעזאזל? איגור אלכסנדרוביץ' וולקוב? האיש לא חייך. בכיר במחלקת החקירות הפליליות. יש לנו כמה שאלות לגבי הכספים שהועברו מחשבונה של אשתך. אמא שלי התנשפה, ידעה על ההחזה. התקשרת למשטרה? עדיין לא. כיוונתי את הכוס על השולחן, אבל הם צופים. מתעניינת במיוחד בעסקת העיזבון שלך, אמא. פניה החבירו כמו גיר. אתה לא מעז לגעת בזה. אני מעז, כן. רחנתי קדימה. כשאתה משתמש בירושה כדי להסתיר נכסים ולתמרן את הבת שלך, החוק בצד שלי. אבא שלי דיבר לבסוף, קולו צרוד. מרגריטה. זה כבר עבר את הגבולות. היבטתי בו, חסר הבאה. אתה אפילו לא אבא שלי. דתך כאן חסרת ערך. הוא התכווץ כאילו סתרתי לו. החוקר הושיט לאיגור כרטיס. נחכה לך מחר במחלקה. הוא עזב. השקט שנותר היה כל כך כבד עד שנראה היה שהוא נחנק. ז'אן, באופן פרגמטי, השתעל. אולגוינה, היא חייכה, כמעט דורסנית. שכחתי לציין, קניתי את חוזה הסחירות לאולם התצוגה שלך בשבוע שעבר. אולגה הרימה את ראשה בעיניים פעורות. מה? זה שלי עכשיו? כולל כל החובות על שמך. ז'אן שיחק עם הטלפון הנייד שלו. עורך הדין שלי יהיה בקשר. אולגה קמה כל כך בפתאומיות שהכיסא שלה התהפך. אתה לא יכול. אתה לא יכול פשוט לקחת ממני הכל. לקחתם את בעלי, את הכסף שלי, את המשפחה שלי, קמתי, רגוע. ואתה חשבת שאני הולך להשתחוות? דמעות זלגו על פניו. לא רציתי. מאוחר מדי. איגור עשה צעד לעברי, ידיו מושטות. ריטה, תקשיבי. אנחנו יכולים לפתור את זה. תקן הכל. צחקתי, צחוק יבש וחסר הומור. אתה חושב שזה משא ומתן? התבאסתי, אני יודע. אבל אני עדיין אוהב אותך. אתה לא יודע מהי אהבה. הוא תפס את פרק היד שלי. נסוגתי לאחור, מיד. גבי שוב, סיננתי, ואני אוסיף תקיפה לרשימת האישומים. הוא קפה. הסתכלתי סביב החדר, לאט, בכוונה. כולכם שיקרת. כולם ידעו. כולם נתנו לי לשקוע. אף אחד לא העז להרים את מבטו. הם לימדו אותי לשתוק, להתבייש. כיוונתי את התיק על הכתף שלי. עכשיו אני מלמד את ההשלכות. התקדמתי לכיוון היציאה. ז'אן הלך אחרי ללא היסוס. איגור צעק מאחוריי. אתה עדיין תצטער על זה. הפסקתי. הסתובבתי מספיק כדי להציץ מעבר לכתפיי. לא. חייכתי, קר. אתה זה שהולך. הדלת נטרקה מאחורינו כמו סוף פרק. בחוץ האוויר היה קריר. הלכתי לסמטה בחלק האחורי של המסעדה,
נשענתי על הקיר ופתחתי את תיק הטואלט שלי. שפתון במקום. מבט ברור. ידיים יציבות. חייכתי על השתקפותי במראה הקומפקטית. ההשלכות לא איחרו לבוא. כשהגעתי הביתה, הטלפון רטט ללא הפסקה. איגור. אולגה. אמא שלי. אפילו נטשה, שהתעלמה ממני במשך חודשים. לא עניתי לאף אחד. במקום זאת, מזגתי כוס יין, חלצתי את הנעליים ושקעתי על הספה. ז'אן כבר גולש ברשתות בטלפון הנייד שלו. חבר, היא הרימה את המכשיר. זה כבר באינטרנט. ערוץ טלגרם פרסם, שערוריית מסעדה, בעל אולם תצוגה מעורב בהונאה ובגידה עם הגיס. פניה של אולגה הופיעו בכותרת, שבורים, המסכה מטושטשת. שמו של איגור מודגש. שלי לא הוזכר, אבל כל מי שהכרתי היה מחבר 2 ו2 ביחד. פתחתי את המייל. מיכאיל ויקטורוביץ' שלח מסמכים חדשים. נושא, ירושה. הציפרניים האחרונות. בפנים, סריקות המוכיחות כיצד אמי עשיתה כספים מנכסי המשפחה לחשבונות כתומים, עם איגור כשותף שקט. הכל לא חוקי. העברתי את זה לעורך הדין שלי. התגובה הייתה מיידית. יש לנו את הבסיס לחסום את הנכסים ולהגיש תביעה אזרחית. מוכן? הקלדתי. לשרוף את הגשרים. בצהריים איגור המשיך להתקשר. נתתי לפלאפון לרטוט עד שהסוללה נגמרה. ואז הגיעו ההודעות. אנחנו צריכים לדבר. אתה הורס הכל. מצטער. לעזאזל, ריטה, לפחות תענה. מאת אולגה. בבקשה אל תעשה את זה. אני נשבע שלא ידעתי על הכסף. לא הגבתי. במקום זאת, הלכתי לאולם התצוגה. חלונות הראווה מכוסים בנייר חום. על הדלת שלט, סגור למלאי. אבל ידעתי את האמת. ז'אן כבר התחילה בתהליך הקליטה. המיקום היה שלה. החובות הם אסטרונומיים. החלום נגמר. היכנס עם המפתח. מדפים חצי ריקים. כולבים עם חלקים מאורכים יתר על המידה. ריח מתוק של נרות וניל שמנסים להסוות את צחנת הכישלון. פתח את המגירה האחורית. אולגה שמרה שם קבלות. על הקיר תמונות שלה ושל איגור מחייכים על יחטות וחופים. קראתי אותם אחד-אחד. בערב, מיכאיל החמישי. ויקטורוביץ' התקשר. אתה לא תאמין. לכל היה נימה של סיפוק מקצועי. בעלך ניסה להעביר את הכספים לחול, אבל השתמש בחשבון מסומן. הבנק הפעיל את ההתראה. עוקבים אחריו. מחר חקירה בתחנת המשטרה. חיוכים. מושלם. בלילה נשמעה דפיקה בדלת. איגור. פתח רק עם הזרם. הוא היה מקושקש, לא מגולח, עיגולים שחורים מתחת לעיניו. כל הלכה התקלפה. מרגריטה, הוא התחיל, קולו צרוד. בבקשה. להשתיק. לא רציתי שזה יהיה ככה. עשיתי טעות, אבל זה יותר מדי. הסתכלתי עליו. אף פעם לא אהבת אותי. פשוט הייתי בדרך. הוא הושיט את ידו. נסוגתי לאחור. אתה לא מרגיש כלום? הוא לחש. אני מצטער, כן. כיוונתי את הזרם. פחד. אבל זה שלך. הוא לא התווכח. אולגה מרגישה רע. לא אוכל, בוכה כל הזמן. הרסתם את זה. היא הרסה את עצמה. סגרתי את הדלת עוד קצת. זו הייתה אחותך. עכשיו זה רק עוד אדם שהפסקתי להגן עליו. הוא בהה בי רגע ארוך. אתה כבר לא האישה שאיתי התחתנתי. תודה לאל. הוא הסתובב וירד במדרגות, גורר את רגליו. לא ראיתי אותו עוזב. למחרת, ז'אן ואני נפגשנו בבית קפה. היא כבר צחקה לפני שהתיישבה. אמא שלך התחרפנה. הוא התקשר אליי במחשבה שאוכל להכניס אותך לתור.
הרמתי גבה. ומה אמרת? שאתה עסוק בבניית אימפריה. היא לגמה מהקפה, היא קראה לך נבל. נשכתי את הכריכה. אור. ואביך לשעבר סרגי התרחק. ז'אן הנמיך את קולו. אחרי סצנת ה-DNA, זה נעלם. אמא שלך מאבדת שליטה. התיישבתי לאחור בכיסא. הגיע הזמן. ז'אן בחן אותי. ואתה? מה שלומך? אני לא יודע. הסתכלתי מהחלון. אבל אני פנוי. בלילה הדלקתי נר בסלון. אותו וניל עם קוקוס שאולגה אהבה. התבוננתי בלהבה, ואז קיביתי אותה. שתקתי. אחר כך ניגשתי אל המראה במסדרון. הסתכלתי על עצמי. בלי תחפושת. אין הגשות. רק אני. ביום שישי נסגר אולם התצוגה באופן רשמי. ז'אן שלח תמונה, שרשרות על הדלת, הודעת עיקול כתומה בחלון. הכיתוב, וכך זה הולך. פוף. לא הגבתי. פשוט צפיתי במסך, ואז הפכתי את הטלפון. כעבור שעה, איגור פרץ למשרד שלי בלי לדפוק, כאילו עדיין יש לו זכות זו. ריטה, אנחנו צריכים לדבר. לא הרמתי את מבטי מהמחברת שלי. הקול שלו היה שריטה על הקיר שכבר צבעתי מחדש. אתה צריך לעזוב. אני לא הולך לשום מקום עד שתקשיב לי. קמתי. 30 שניות. הוא סגר את הדלת, העביר את ידו בשערו כאילו עדיין יש לו את הזכות להתפרק מולי. אני מאבד הכל. העסק, החשבונות, המוניטין. הייתי צריך לחשוב על זה מראש. לא גנבתי כלום. זייפת את החתימה שלי. פיו נפתח ונסגר כמו דג מחוץ למים. הסתובבתי סביב השולחן, נעמדתי מולו. שיקרת. מרומה משומש. ועכשיו אתה מופתע מההשלכות? לא חשבתי שאתה מסוגל לזה. בדיוק. אף אחד מכם לא מצא את זה. הוא עשה צעד קדימה. התבאסתי, אבל אני עדיין אוהב אותך. צוחק. צחוק יבש וחסר אוויר. אתה אפילו לא יודע איך מרגישה אהבה. ריטה, לך מפה. זה לא זז. ואז פתחתי את הדלת בכוח וחזרתי, חזק יותר. עיני העובדים במשרדים הסמוכים פנו אלינו. איגור חרק שיניים, אבל הלך בלי לומר דבר נוסף. נעלתי את הדלת, סובבתי את המפתח. בערב התקשרה אולגה. ניתקתי את השיחה בתא הקולי. ואז הגיעה ההודעה, בבקשה, פשוט דבר איתי. אני מרגיש רע. בהיתי במסך, אצבעות דוממות. אז התקשרתי לז'אן. היא אומרת שהיא מרגישה רע. היא הייתה נהדרת כשקיימה יחסי מין עם בעלה. אני יודע. אל תיתן לאשמה להיכנס עכשיו. הזהרתה. היא נהנתי, למרות שהיא לא יכלה לראות אותי. אני לא אענה. נכון. תן לה לבשל ברעל שלה. למחרת הלכתי לבית אמי בלי הודעה מוקדמת. היא פתחה את הדלת בניקוש של משי, שיער פרוע, עיניים נפוחות. סוף סוף, הוא אמר, כאילו אני המשפט הוא. חיכה לה. היטליין הגיע. לא התחלתי. היא פסעה לאחור, נתנה לי להיכנס. החדר נראה כמו תוצאות של פיצוץ. ניירות מפוזרים, כוסות ריקות, צלחת גבינה נטולת נגיעה. סרגי התרחק, הוא הכריז, כאילו זו אשמתי. שמעתי. הוא לא עונה לשיחות שלי. הוא אומר שהוא מתבייש. כמו שצריך. פניו בערו. היא תמיד הייתה צריכה להיות הקדושה, המושלמת. אתה חושב שאתה יותר טוב מכולם? אני חושב שהייתי היחיד שלא שיקר. שפתיה רעדו. אתה ביישת את המשפחה. לא. עשית את זה כשבחרת להגן על אולגה במקום עליי. היא שברירית. זה אנוכי. זו אחותך. לא יותר. קולה של אמי נסדק. הרסתה הכל. הסתכלתי סביבי.
לא. הרגע הורדתי את המסכות. היא שקעה בספה, הזדקנה 10 שנים בשנייה. מה אתה רוצה ממני? כלום. באתי להיפרד. אש. סיימתי, אמא. עם כולכם. אתה רציני? בהחלט. סובבתי את הגב והלכתי. היא לא עקבה אחריי. בלילה, ז'אן ואני עמדנו במרפסת שלי, התבוננו באורות העיר נשפכים על האספלט. שרפת הכל היא הבחינה. איך זה? נשמתי עמוק, כאילו זו הפעם הראשונה מזה עשור. ז'אן חייך, כמעט פיוטי. אני לא מנסה להיות פיוטי. רק סוף סוף כנה. אנחנו מרימים את הכוסות. בשביל הכנות. למחרת בבוקר התקשר מיכאיל ויקטורוביץ'. איגור הואשם רשמית, הונאה, זיוף מסמכים, מעילה בכספים. בטח הולך לעשות עסקה עם הפרקליטות, אבל העסקה הסתיימה. חשבונות חסומים. מצוין. ואולגה שבורה. אולם תצוגה נתפס, חובות. שחררתי את האוויר. תודה על הכל. כל דבר. ניתקתי את השיחה והסתכלתי על עצמי במראה האולם. בלי איפור, בלי תכשיטים. רק אני. היית זה אתה? הטלפון רטט. הודעה מאולגה, סלח לי. לא ידעתי איך להפסיק. רק רציתי להרגיש נאהב. לא הגבתי. מחקתי את ההודעה, קיביתי את הטלפון, יצאתי לשמש ולא הסתכלתי לאחור. בבית קפה שקט, בפינת חנות ספרים שבה אנשים התלחשו מתוך הרגל, ישבתי מול ז'אן. בינינו, כוסות קפה נוספות עשן. האם אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה? היא השתחווה. הנהנתי. הגיע הזמן. ז'אן הוציאה כונן הבזק קטן מהתיק שלה. הנה הכל, אודיו, מסמכים, ציר הזמן. מוכן לפרסום. לקחתי את ה-Q&A הרביעי ושמתי אותו בתיק שלי. תודה. האם אתה עדיין מתכוון להשיק את הערוץ בטלגרם? כן. פוסט ראשון בשבוע הבא. כבר יש לי את השם, הם ידעו. ז'אן חייך הצידה. אנשים הולכים להתחרפן. גם אני חייכתי, אבל העיניים שלי נשארו רציניות. היא ציינה. אתה בסדר? אני מתרגל לזה. היא הנהנה, מבינה. זה הדבר הכי קשה. שתקנו. ואז, היא הוסיפה, פגשתי את אנדרה בשוק. הרמתי את גבה, הוא העמיד פנים שהוא לא רואה אותי. הוא הסתובב במהירות. נחרתי. פחדן. ונטליה פוטרה. משרדה לא רצה להיות מזוהה עם השערוריה. איזו בושה, הוא אמר ביובש. ז'אן ערבב בקפה. אמא שלך שקטה. כועסת ומתביישת, אבל יותר מתביישת מאשר כועסת. היא תמיד פונה. אני לא משחק במשחק הזה יותר. סיימנו קפה, התחבקנו לשלום. יצאתי לרחוב הקריר, שם רוכשת העיר. בבית ישבתי מול המחברת. ערוץ הטלגרם היה מוכן. הטיזר כבר צבר צפיות. אנשים אהבו דרמות משפחתיות, במיוחד אמיתיות. קראתי את התגובות. חלקם תמכו, אחרים פקפקו, חלקם יקמו את האף. זה לא היה משנה. פתחתי את ה-Q&A הרביעי וטענתי את הפוסט הראשון עם האודיו. קולי ברח מעל הרמקולים. שלום, שמי דייזי. וזה הסיפור של איך המשפחה שלי צפתה בי טובעת וחייכה. הקשבתי כמה דקות, סגרתי את המחברת. מישהו צלצל בפעמון הדלת. לא ציפיתי לאף אחד. פתחתי אותו. אולגה עמדה ליד הדלת, מעטפה בידה. עיניים נפוחות, שיער קשור בלחמניה מרושלת. בלי איפור, בלי ביצועים. אפשר להיכנס? לא זזתי. לא באתי להילחם, הוא מיהר לומר. רק. כתבתי משהו. הוא הושיט את המעטפה. לקחתי את זה, אבל לא הזמנתי אותה לעבור ליד. אני לא מצפה ממך לקרוא את זה.
רק הייתי צריך להוציא את זה. הנהנתי. היא הסתובבה, הלכה לאט במורד המדרגות. סגרתי את הדלת. המעטפה נשארה על השולחן. הסתכלתי עליו כאילו הוא עלול להתפוצץ. ואז הרמתי אותו, הלכתי לכיור, פגעתי בגפרור. הנייר עלה באש, הקצוות התפתלו, המילים בפנים הפכו לאפר לפני שקראתי אחת. זרקתי אותו לכיור, פתחתי את הברז. יש אמיתות שלא נועדו לקריאה. יש לשרוף אותם. למחרת בבוקר יצאתי לטייל בלי טלפון, בלי מוזיקה. רק אני וכל העקבים שלי על האספלט. עברתי ליד אולם התצוגה הישן. חלונות הראווה המאובקים, השלט תלוי הצידה. לא הפסקתי. בפארק ישבתי על ספסל וצפיתי בילדה רודפת אחרי יונים, צוחקת בלי מעצורים. אמא קראה לה בחיוך. לא בכיתי, לא התגעגעתי אליך. רק צפיתי. כשחזרתי, מצאתי קופסה ליד הדלת שלי. אין שולח, אין כתובת. לקחתי אותו פנימה, פתחתי אותו. זה היה אלבום תמונות. תמונות ישנות. אני ואולגה, ילדים, ימי הולדת, עצי חג המולד. בעמוד הראשון, הערה בכתב ידה של אמי. חשבתי שאולי תרצה לשמור על מה שטוב. סגרתי את האלבום בלי לדפדף בו, הנחתי אותו על המדף במסדרון. לא לשכוח. לא לסלוח. רק כדי לאשר, זה קיים. בערב פרסמתי את הפוסט השני בערוץ. לגבי תאורת גז. איך אנשים גורמים לך לפקפק במציאות שלך עד שאתה מפסיק להאמין אפילו בשמך. סיימתי במשפט פשוט. לפעמים התרופה היא לא למצוא שלווה. זה למצוא את הקול שלך. קיבלתי את האור, נשכבתי על המיטה, בהיתי בתקרה. אין יותר העמדת פנים. בלי להתחנן לאהבה מותנית. לא מעצבת את עצמי כדי להתאים לציפיות של אנשים אחרים. לא הייתי צריך את ההבנה שלהם, לא הייתי צריך התנצלות. פשוט הייתי צריך חופש. ועכשיו הייתי חופשי. אבל זה לא קשור אליהם. זה אף פעם לא היה. אם המילים האלה מהדהדות אתכם, אם ביטוי כלשהו כאן נדבק לכם בצלעות כמו קרס, אל תשמרו אותו לעצמכם. לחלוק, לא בשבילי, בשבילך. כי יש מישהו, איפשהו, שצריך לשמוע בדיוק את זה היום, גם אם הוא עדיין לא יודע את זה. מישהו שעדיין מתכופף כדי לא לתפוס יותר מדי מקום, שבולע דמעות בשירותים בעבודה, שחוזר על אולי אני מגזים כמו מנטרה. אתה לא לבד. הוא לא לבד. ואם אתה רוצה לספר לי מאיפה מגיע הקול הזה שעולה עכשיו, בין אם זה מדירה קטנטנה בסאו פאולו, מעיירה קטנה שבה כולם מכירים את כולם בחלק הפנימי של מינס ג'רייס, מאכסניה בליסבון או מחדר סטודנטים בברלין ב3 לפנות בוקר, השאר אותו כאן. זו לא סקרנות סרק. אני רוצה לדעת, מי עוד מתעורר? בן כמה אתה? זה לא משנה אם זה בן 19 או 52. מה שחשוב הוא שאיפשהו בין ארוחת בוקר לנדודי שינה, החלטת לא לתת יותר לאף אחד לשכנע אותך שהכאב שלך הוא המצאה. הכעס שלך, הגזמה. האהבה העצמית שלך, האנוכיות שלך. עזוב את תקוותיך. אנחנו מוצאים את עצמנו בין השורות.